שמעתי שדוד הנעים מכות פלאים לאלוהים ושאתה שונא תווים ידוע אקורד עגום ומיסטורי מינו נופל מז'ור ממרי ומלך מבולבל שעה אבל עכשיו המעבר מנוע ואיך הייתי פעם נע בתוך תוכך עם היונה ואיך נשמנו יחד הללויה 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 ממש זוכר עכשיו האם זה משנה לך מדוע בכל מילה ושם יש אור ולא חשוב אם המזמור הוא שבר או שלמות של הללויה הללויה שתק ידיי דיברו דבריי היו אמת או תטוע וגם אם השתבש הכל מול אלוהי השיר לפה